אני גאה להזמין לבמה את הבעלים והנשיא של קבוצת פספורט קארד, מר אלון קצף. כי רק אני יכול לעוף, זה עושה לי בגוף הרגשה של קסמים נעימים. צהריים טובים לכולם. אני שמח ומתרגש להיות כאן יחד איתכם. שלמה אייזיק עזב אותנו, אבל אני עדיין רוצה להגיד כמה מילים לשלמה מאחורי גבו, תספרו לו אחר כך. סוכנים וסוכנות יקרים ויקרות, אתם שותפים שלנו לדרך, ולא פעם ולא פעמיים אנשים שואלים, למה אתם עובדים עם סוכני ביטוח? הרי יש את כל הערוצי שיווק וכל הטכנולוגיה וכן הלאה. אני רוצה גם להגיד עוד דבר. ב10 שנים האחרונות, בין אריה אברמוביץ' לשלמה אייזיק, אני אין ספור פעמים שהגענו לירושלים, בעיקר הם הגיעו לירושלים, לישיבות עם ועדות, והעלו כל מיני רעיונות בוועדות האלה לתת לסוכני נסיעות מעין סוג של רישיון למכור ביטוח. עשינו את העבודה, בעיקר שלמה בשנים האחרונות ואריה לפניו, והפעולות האלה נשאו פרי. סוכני הנסיעות לא קיבלו רישיון למכור ביטוח, מה שהם עושים, הם עושים ככה במחשכים, אבל בטח לא בווליום גבוה, ואנחנו אלה שמוכרים ביטוחי נסיעות לחו"ל. לדאבוני את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק, המוזיקה הצורמת הזו תימשך וכל פעם יעלה מישהו עם איזושהי הצעת חוק כזו או אחרת שירצה לתת לסוכני הנסיעות רישיון סוכנים. כולכם מכירים את האנלוגיה לאיש כיבוי האש שימכור ביטוח דירה ושהמוסכניק ימכור ביטוח רכב. זה פחות או יותר השייכות של העניין הזה. ולכן אני חושב כולנו צריכים להעריך את הפעילות העצומה של לשכת סוכני הביטוח, מכיוון שהם באמת עומדים על המשמר. באמת עומדים על המשמר ועושים כל מה שאפשר על מנת להגן על הענף שלנו, על המקצוע שלנו. קצת על המעמד של הסוכן. ב-2013, למי שזוכר, גוגל נכנסה לענף הביטוח. גוגל יש לה יותר כסף מכל חברות הביטוח גם יחד. גוגל מכירה כל אדם על הגלובוס, יכולה לעשות התאמת ביטוח, פרסונליזציה, יכולה לפנות באופן ישיר. וכולם אמרו, אם גוגל נכנס לענף הביטוח, אין מקום יותר לסוכני ביטוח. אולי גם אין מקום לחברות ביטוח, הם פשוט ינקו את כל השוק. באותם שנים אנחנו גם שמענו מושג חדש, אינשורטק. בחיי שאני לא יודע מה זה אינשורטק, אבל שמענו את המושג הזה ואמרו חברות האינשורטק הם אלו שימשלו בכיפה וידחקו את רגלי סוכני הביטוח מהענף. אנחנו נמצאים ב-2025, כולנו משחקים עם ChatGPT ועושים כל מיני קונצים, וכולם אומרים עכשיו, AI בטוח יחליף את סוכני הביטוח. ומהאגדה של פסח, בית כל דור ודור, קמים עלינו לקלותנו. לפני 10 שנים, לוותיקים שבכם, תרימו ידיים, מי שהיה איתי במלון השרון בהרצליה, היינו 100-120 איש, ופספורט קארד הקטנה באותה עת, הרציתי מתוך פליפ צ'ארט, עוד לא היה שקפים יותר מדי, והבטחתי לכם שאנחנו נייצר מוצרים ופתרונות, ונעבוד רק עם סוכני ביטוח, ושניתן לכם את הכלים להצלחה, את הכלים בשביל לקחת את השוק הזה, שוק שעד אותו יום, סוכני הביטוח בכלל לא היו מעורבים, 6% מהשוק היה נמכר על ידי סוכני ביטוח. וגם ה6% האלה זה היה אחרי שכולנו בעצם אמרנו ללקוחות שלנו,
אם אתה צריך ביטוח נסיעות לחו"ל, תתקשר לקופת חולים, תתקשר לחברות כרטיסי האשראי. לא היה לנו נעים ואמרנו, אם אתה לא מצליח שם, אז תבוא וננסה לעזור לך. זה היה השוק לפני 11 ו-12 שנה. ובכן, מאותו יום קרו כמה דברים, ואני רוצה רק ניקח סטוק ביחד. גוגל הבינה שביטוח זה לא דיגיטל. ביטוח זה יותר מזה, ואחרי 2 מהיום שהיא נכנסה בעוצמה לענף הביטוח, גוגל סגרה את מיזם הביטוח שלה, והיא לא פעילה בו יותר. חברות אינשורטק, מי שמכיר חברת אינשורטק אחת שהחזירה את ההשקעות לבעלי מניותיה, שירים את היד. אני לא מכיר כזו. כולנו מכירים את השם המפורסם למונייד, הם יודעים לעשות פרזנטציות ויודעים לספר הרבה מאוד סיפורים. חברה הזו מ-2015 שורפת מאות מיליונים דולרים בכל שנה. אז אני לא יודע מה זה אינשורטק, אבל כל מי שמנסה להמציא את עולם הביטוח ולייצר איזושהי שרשרת ערך שנראית לכאורה סקסית, מגיע בסופו של דבר לאותו מקום. כל ההצהרות האלה לא התממשו. גם ההצהרה על כך ש-AI הוא יהיה זה שיחליף את סוכני הביטוח, אני מבטיח לכם שזה יגיע לבית הקברות של נבואות החורבן. ומה לגבי ביטוח נסיעות? ובכן, מנתח של 6% אתם כבר יודעים, אנחנו היום נמצאים, סוכני ביטוח, נתח של 70% מהנוסעים לחו"ל. לא הכל נמכר אצל פספורט קארד, אבל ללא ספק אנחנו יכולים להיות גאים שאנחנו גלגלנו את הכדור הזה קדימה גם עבור חברות אחרות. אבל יש עדיין לקוחות, 30%, שקונים בקופות החולים וקונים בפעילות ישירה ולא דרך סוכנים, והולכים לפוליסות חינמיות בחברות כרטיסי האשראי. כל פעם מנסים לפגוע בעולם סוכני הביטוח, אבל כשמסתכלים על העולם הזה, מבינים שביטוח יימכר רק על ידי סוכני ביטוח. היום אני עומד כאן לפניכם ומבטיח לכם שנמשיך לייצר לכם פתרונות אשר יבטיחו שנתח השוק של סוכני הביטוח ימשיך לגדול גם בשנים הבאות. אני מתחייב על כך ואני משלם במזומן. בכל שנה פספורט קארד מביאה לקהל הישראלי פתרונות, כלים, לאתגרים שמלווים את כולנו בחו"ל. הפתרונות האלה מאפשרים מתן שירות טוב יותר, מייצרים פה לאוזן חיובי, ובסופו של דבר מביאים להפניות ולגידול קבוע בתיק המבוטחים. בכל שנה אנחנו מדורגים במקום הראשון בכל המדדים. אנחנו נותנים ביחד עמכם את השירות הטוב ביותר. אנחנו הכי טובים וכולם יודעים את זה. אני לא חושב שיש אחד שיגיד שאנחנו לא הכי טובים בשוק. אבל אז אנחנו בעצם מגרדים ככה בפדחת ושואלים, אם כולם יודעים שאנחנו הכי טובים, למה לא כולם קונים פספורט קארד? יקר. זה דיון פילוסופי. אבל האמת היא שבאמת הבנו שרוב הציבור מעריך שירות, מעריך את התרומה של סוכני הביטוח ואת העבודה, אבל חלק לא מבוטל מהציבור מחפש מחיר ותו לא. הם רק קונים מחיר, קונים הנחות, קונים חינם. מה יש מאחורה לא ממש חשוב, ובלבד שהם יוכלו לעשות וי על הקופסה הזו שנקראת קנינו ביטוח, ושזה יהיה הכי זול, והם גם מרגישים שהם עשו את ההחלטה הנכונה. יש חלק גדול באוכלוסייה שחושב כך. אז שברנו את הראש ואמרנו, איך אפשר לגרום ללקוחות שכל מה שמעניין אותם זה מחיר, לבחור בפספורט קארד?
שהרי אנחנו לא חברת מחיר, אנחנו חברת שירות, השירות שאנחנו נותנים עולה לנו המון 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 כסף, ולכן אנחנו תמיד נהיה במחיר שהוא מחיר יקר. איך אפשר להביא אותם שיקנו פספורט קארד? הלכנו לבדוק איפה ניתן לחסוך ללקוחות כסף, ולהביא לשולחן הצעת ערך שגם מבחינה כלכלית תנצח את השוק ותביא את כל הלקוחות לפתחנו. הלכנו לבדוק איפה הלקוחות מוציאים כסף שלא לצורך, ולבחון מה פוטנציאל השינוי שאנחנו יכולים לחולל. איך אנחנו יכולים לחסוך ללקוחות את הכסף הזה? האמנו שאם נחסוך ללקוחות כסף, אוקיי, בעסקה הכוללת הם יבינו שכדאי לקנות פספורט קארד. התחלנו ממה שכולם מדברים עליו. התחלנו בעמלת המטח. הלכנו ובדקנו וראינו שהישראלים מוציאים על עמלת מטח כ-600 מיליון שקל בשנה. 600 מיליון שקל זה בערך מחצית מגודל שוק ביטוחי הנסיעות השנתי במדינת ישראל. אמרנו אם נוכל לחסוך לציבור 600 מיליון שקל, יוריקה, מצאנו את הפתרון. אבל נוסיף שירות זה שבו נוזיל ללקוחותינו את העמלות שמשלמים בגין המרות מטח, וניצחנו את המשחק. והתחלנו לבדוק וללמוד, ופתחנו את נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ומצאנו סכום מדהים. והסכום הוא 30 מיליארד שקל, ואני מדבר על הרף התחתון, כנראה שהספרה יותר קרובה ל-40. 30 מיליארד שקל שהישראלים מוציאים בחול, רכישות, קניות, טיולים, סכום אדיר. ו-600 מיליון שקל זה בסך הכל 2% מהסכום הזה. האם יש עוד? האם אנחנו יכולים למצוא עוד כסף? אנחנו כל כך רגילים להסתכל על ה2% האלה, אנחנו כל כך רגילים לראות את הפרסומות, 2% של קשבק ונקודות ו0% עמלה ועוד ועוד ועוד, ומאמינים שזו חזות הכל. אבל באמת בחרנו להסתכל רחוק יותר, בדקנו מה קורה כשמושכים מזומן בכספומטים בחו"ל. בדקנו מה קורה כשקונים חולצה בזארה באירופה. בדקנו מה קורה כשמשלמים לבית מלון בתאילנד. עשינו את הבדיקות האלה וגילינו, לתדהמתנו, 2 עמלות נוספות שממש הפתעה של ממש. אני אשתף אתכם בדוגמה. בבקשה. מוצאים מזומן עם הכרטיס הרגיל, בבנק הכי כאילו מסודר והכל. זה סכום שאתה רוצה למשוך. זה בעצם העמלה, שזה כאילו 5 יורו עמלה, שזה 20 שקל, עוד לא, רק דיברת איתנו, אז הוא אומר, אני מחייב אותך את כל זה. הנה היחס, הוא אומר לך, 15% יחס המרה. זה אומר שזה הולך לעלות לי 1,162 שקלים, להוציא 250 יורו. אז כן, ראיתם נכון. כשאנחנו מוציאים כסף מכספומט בחו"ל, כשאנחנו משלמים בזארה, כשאנחנו משלמים לבתי מלון, צפה לה עוד עמלה. עמלה שבכלל לא נגבית בישראל. גובים אותה בנקים וחברות כרטיסי האשראי והסולקים בחו"ל. והעמלה הזו יכולה להגיע לכדי 20%. אני באופן אישי שילמתי 25% עמלה בשדה התעופה בפריז. בממוצע, העמלות שגובים הבנקים וממירי הכספים וחברות הגבייה בחו"ל, מדובר על 6% מהרכישות של הישראלים בחו"ל. זה 6% שרוב האנשים שיושבים כאן בעולם לא ממש ידעו לשים את האצבע על הכסף הזה. אולי בעת לעת ראינו שזה עולה לנו קצת יותר מדי. אני אומר לכם, 6%, לפעמים זה מגיע ל-20% ויותר. אז אם אנחנו מכפילים את זה ב-30 מיליארד שקל, 6%, כולכם יודעים לעשות חשבון, אנחנו מדברים על סכום שהוא לפחות 1.5 מיליארד שקל ומעלה לשנה,
שמצטרפים אותו כסף קטן, 600 מיליון שקל, שעל זה עושים את כל הטרסק פה על ה-2% קשבק ונקודות בפלייקארד. במהלך המסע שלנו גילינו עוד עמלה. במדינות שבהן אין שער יציג שמפורסם בישראל, ממירים את המטבע המקומי למטבע אחר, זה נקרא מטבע עוגן, ומשם ממירים את זה שוב לשקל. זאת אומרת, בדרך הכניסו עוד המרה נוספת ועוד עמלה שמצטרפת לעמלות שכולנו משלמים בחו"ל. אז הבנו שכשאנחנו מתרגלים ומסתכלים על ה-600 מיליון השקלים שנלקחים בישראל על ידי חברות כרטיסי האשראי בעיקר, האירוע המרכזי הוא חיובי העמלה של הסולקים והבנקים בחו"ל. ולסיכום, התייר הישראלי משאיר מאחוריו בחו"ל למעלה מ-2.5 מיליארד שקלים בשנה רק על עמלות ומרווחים, סכום שגדול פי 2 משוק ביטוחי הנסיעות בישראל. וכמו שעשינו לפני למעלה מ10 שנים, ועשינו מהפכה בביטוחי הנסיעות, השנה אנחנו עושים מהפכה בעולם התשלומים בחו"ל. גבירותיי ורבותיי, אני מתכבד להציג לכם את השירות החדש שלנו, השירות שיביא את כולם לבחור בפספורט קארד. הכירו את פספורט קארד פיי. כרטיס הפספורט קארד שכולנו מכירים, שעד היום שימש את כולנו לתשלום עבור שירותי רפואה, תרופות ומקרי חירום שמכוסים בפוליסה, מהיום הוא הופך להיות כרטיס היברידי. אותו כרטיס ישמש לתשלום עבור שירותי הביטוח, כמו שהיה עד היום, אך בנוסף הוא ישמש אותנו בכל רכישה, גיהוץ ומשיכת כסף בחו"ל, כאילו היה כרטיס אשראי רגיל. אך אנחנו, כמו תמיד, נעשה את זה קצת אחרת. מהיום, פספורט קארד פיי הוא הכרטיס היחידי בעולם שמבטל את כל העמלות בחו"ל, לקוחות פספורט קארד יוכלו לרכוש בבטחה בכל חנות ולמשוך מזומן בכל כספומט וליהנות מהמרת מטבע ישירה ללא חיוב בעמלות מטעם הבנקים בחו"ל. כל ה-1.8 מיליארד שקלים יישארו בכיס של הלקוחות שלכם. אבל בנוסף, פספורט קארד פיי מבטל גם את עמלות המרת המטבע בישראל. 0% עמלת המרת מטח, בלי דמי מנוי חודשיים, בלי אותיות קטנות, בלי דמי הטענה ובלי שער מצוין. כשאומרים לך שער מצוין, אתה יודע שאתה מסתבך. אוקיי? השער הוא, העמלה היא 0 לאורך ולרוחב. עם פספורט קארד תמו ימי העמלות של הישראלים בחו"ל. גם העמלות שהכרנו, אבל גם העמלות שחשפתי לכם היום, ולפעמים הרגשנו ולפעמים לא. גם העמלות הנסתרות האלה אינם, הציבור ישאיר בכיס 2.5 מיליארד שקל בשנה. ולמעשה, כפי שאני ציינתי מקודם, מרגע זה החשבון הוא כבר חשבון פשוט. לקוחות שיבחרו בפספורט קארד וישלמו עם פספורט קארד פיי, יבינו מהר מאוד שעל כל שקל פרמיה מקבלים 2 שקלים בחזרה. אי אפשר כבר להגיד פספורט קארד הכי טוב אבל יקר. מעכשיו משלמים רק עם פספורט קארד,
ומקבלים כסף בחזרה. פי 2 מעלות הפרמיה. תנו לי סיבה אחת שמישהו יקנה מוצר אחר ולא יקנה את פספורט קארד. היה חשוב לנו, אתם בוודאי שואלים איך העסק הזה עובד. לא יכול לתאר אפילו, אנחנו עובדים על הפרויקט הזה 2 ואין בורג שלא הסתכלנו עליו מכל כיוון אפשרי, והכל בשביל להבטיח שמסע הלקוח וחוויית הלקוח תהיה חוויה הטובה ביותר שאפשר. היה לנו חשוב שההצטרפות תהיה פשוטה, ללא טפסים וללא בירוקרטיה. כל מה שלקוח צריך לעשות זה לתת לנו הרשאה לחייב את כרטיס האשראי שלו, ומאותו הרגע כל הרכישות בפספורט קארד יחויבו ישירות back to back לכרטיס האשראי האישי של כל לקוח. בכל תהליך מחירה בטלפון או בתהליך מחירה דיגיטלי, הלקוח יוכל לתת לנו את ההרשאה לחייב את כרטיס האשראי הפרטי שלו, מאותו רגע הוא משאיר את הכרטיס הזה בכיס ועובד רק עם פספורט קארד פיי בחול. פשוט, לא צריך להטעין כספים, לא צריך לעשות שום פעולה נוספת. זו הפעולה היחידה שצריך, ומאותו רגע פספורט קארד פיי עובד. אז עד היום 30%, אולי קצת יותר מהלקוחות, לא קנו אצלכם ביטוח. מהיום הפתרון הזה זמין רק לסוכני ביטוח, וזו האחריות שלכם להביא את ה-30-40% הנוספים האלה אליכם הביתה, לפורטפוליו שלכם. רגע. אבל, גילינו שחוץ מהעמלות יש עוד משהו. גילינו שהישראלים מוציאים עוד למעלה מ1 שקלים בחול, בלי סיבה. אני בטוח שאתם תסכימו איתי שכולנו אוהבים לשלם מיסים בישראל. המס הוא שלך או בשבילך. אבל למה לשלם מיסים בחול? למה הישראלים משלמים מיסים בחול? על מה אני מדבר? גילינו ש80% מהישראלים לא מנסים בכלל לקבל את החזרי המע"מ על הרכישות בחול. אלו עוד 1.3 מיליארד שקלים שיוצאים מהכיס הישראלי ללא היגיון וללא מטרה. אתם יודעים מה זה מע"מ בחול. נכנסים לזרה, משלמים $100, אפשר לקבל $20 בחזרה, בואו לא נקבל אותם בחזרה, נשאיר אותו שם. תפסים, תורים, קומה שישית, לרדת לבייסמנט, כל המסע הזה. אז רוב הציבור לא מתמודד עם המסע הזה, ורוב הציבור משאיר את המע"מ בחול, וכן, מדובר ב-20% מעלות השופינג שלנו. חברים וחברות, אני גאה להציג לכם היום את השותפות האסטרטגית שנחתמה בינינו לבין שירות החזרי המע"מ הגדול בעולם, גלובל בלו. החל מהיום, כל מי שנרשם לשירות פספורט קארד פיי, נרשם באופן אוטומטי כזכאי לשירותי גלובל בלו ללא תשלום. מהיום לקוחות פספורט קארד לא יצטרכו ללכת לקניות עם הדרכון ולא יצטרכו למלא את הטפסים בחנות. כל מה שצריך לעשות זה פשוט לפתוח את האפליקציה, לתת למוכר בחנות לסרוק את הברקוד שתקבלו, וזהו. הפרטים שלכם נכנסים אוטומטית למערכת, בלי למלא טפסים ובלי להתעסק עם ניירת. ואז, רגע אחד לפני שאתם חוזרים הביתה, תקבלו מאיתנו באפליקציה את כל ההנחיות והשלבים לביצוע החזר המע"מ בשדה התעופה, כולל המיקום של עמדת המכס בטרמינל. אנחנו מבינים, זה עדיין מסובך קצת. ובנינו בתוך האפליקציה עוזר אישי
שמסייע בכל שלב בתהליך ונותן את העצות הנכונות איך לפעול בכל נקודה שבה ניתן לקבל את המע"מ בחזרה. אז זהו, מהיום תהליך החזר המע"מ יהפוך לפשוט יותר, ואנחנו מקווים שנוכל לסייע לכל הישראלים להחזיר גם את כספי המיסים שלהם בחו"ל לכיסם. But there is one more thing. But we do have one more thing today. אז זהו, שיש עוד דבר אחד. כמו שהחבר שלי סטיב היה אומר. עד עכשיו אנחנו קיווינו שנוכל לסייע לישראלים להחזיר את המע"מ. אבל אנחנו לא בעסקי תקווה, אנחנו אוהבים ודאות. תהליך החזר המע"מ יהיה אולי יותר פשוט, אבל עדיין חסר משהו. אנחנו רצינו יותר. התחלנו לחפש בכל זאת פתרון לסיבה שהובילה 80% מהמבוטחים שלנו לוותר על קבלת ההחזר. הבנו שבכל זאת יש, גם עם חברת גלובל בלו, שהיא הדרך היחידה היום להתמודד עם זה, עדיין יש תור, עדיין יש תפסים, עדיין יש את אותו איש מכס שצריך ללכת אליו ולהראות לו מה קנית ומה לא קנית ולהתאים את החשבונית ולמלא טופס בשדה התעופה. וניסינו לראות איך אפשר לשפר את זה. ראינו שגם כשעושים את כל התהליך עם גלובל בלו, שהם שותפים שלנו מעכשיו ואנחנו מפרגנים להם מכיוון שהם עושים את הכי טוב שהם יכולים, ראינו כשהכסף מגיע לחשבון הבנק, לפעמים אפילו חצי שנה אחרי שמסרנו את הכספים בשדה התעופה. והכסף שמגיע, העמלות שנלקחות בדרך, מגיעות לכדי 50%. מקבלים חצי מהכסף אחרי 5 חודשים, 6 חודשים. יצאנו למסע, וגילינו שבמסע, בדרך שבה אנחנו צועדים, צעדו לפנינו מספר חברות מפוארות. צעדו חברות טכנולוגיות, חברות הייטק, ביניהם גם חברות ישראליות, ואף אחד לא צלח את המסע הזה. לא הצליחו לטפל בסוגיית המע"מ. חברות וחברים, אני שמח להציג לראשונה בעולם את השירות שיספק החזרי מע"מ אוטומטיים. החל מחודש אוקטובר, חגי תשרי, פספורט פיי יאפשר ללקוחותיו לקבל את החזרי המע"מ שלהם באופן אוטומטי, וזאת בתוך 24 שעות מרגע ההמראה חזרה לישראל. כל מה שצריך, לשלם עם פספורט קארד פיי, להגיע לשדה התעופה, ובטרמינל היוצאים, לסרוק עמדת ברקוד יהודי, ולמחרת הכסף יהיה בחשבון הבנק. אני אחזור על זה עוד פעם. מחגי תשרי, בכדי לקבל את המע"מ בחזרה, שזה כ-20% מסכומי הרכישות בחו"ל, כל מה שצריך זה לשלם עם פספורט קארד, להגיע לשדה, לסרוק ברקוד, והכסף בחשבון הבנק. נקודה. וגם כאן, כמובן, במיוחד בתחילת הדרך, אנחנו נעזור ללקוחות. יש באפליקציה עוזר אישי, מין ברוח התקופה, צ'אטבוט כזה מאוד אינטליגנטי, שבכל שדה תעופה יגיד לאן הולכים ואיפה נמצא הברקוד שצריך לסרוק אותו. השירות הזה יתחיל לעבוד בצעדים. המדינות הראשונות שתהיינה זמינות
החל מחגי תשרי, אלו הן ספרד, איטליה, צרפת, בלגיה, אוסטריה והולנד. מדינות חשובות לקהל שלנו. והחל מהשנה הבאה הצטרפו לרשימה הזו בעדיפות ראשונה יוון, קפריסין ומדינות נוספות. אנחנו גם מחזיקים אצבעות שנצליח להביא את תאילנד לרשימה, אבל זה עוד בסימן שאלה. אם כן, עד היום היה ניתן לקבל החזר מע"מ בדרך מסורבלת. אבל למי שניסה, מי ניסה כאן לקבל פעם מע"מ בחזרה? לא שואל מי הצליח. אבל מי שניסה לקבל מע"מ זוכר ויודע שבכדי לקבל את המע"מ בחזרה, סכום הרכישה צריך להיות מעל סף מסוים, אוקיי? בדרך כלל 70 יורו, מתחת לזה אתה לא יכול לבקש החזר מע"מ. אז זהו, שגם פה עשינו עבודה. השירות שלנו, 100 יורו הראשון, אפשר לקבל את המע"מ בחזרה. כפי שציינתי, עמדות הסריקה כבר מותקנות בחלק גדול או חלק משדות התעופה באירופה. החל מאוקטובר נתחיל להפעיל את השירות הזה. אנו מקווים שעד סוף 2026 השירות יפעל בכל שדות התעופה הגדולים באירופה. נחזיק אצבעות לתאילנד ולדובאי. ואיך עשינו את כל הטוב הזה? באמת אנחנו עובדים על הפרויקט הזה כבר שנתיים, והצלחנו לעשות את זה עם שיתופי פעולה, שיתוף פעולה עם חברות יוצאות מן הכלל. ובעיקר בזכות האנשים הנפלאים שעומדים מאחורי החברות האלה. אז בראש ובראשונה אני רוצה להודות ליפית ודפנה. יפית ודפנה הן הנציגות של בנק JP מורגן בישראל. הפכו עולמות בשבילנו, באנו עם רעיונות משוגעים, והם אמרו יאללה, בוא ננסה, והצלחנו. תודה רבה. מנוע שעמד מאחורינו לאורך כל התקופה, אייל פז, מנכ"ל מאסטרקארד ישראל, באמת שותפים אמיתיים לדרך, באנו עם רעיון הזוי ואמרו בוא נלך על זה, נראה מה אפשר לעשות. אני רוצה להודות לכל מי שסייע בהפעלת מערך ההסכמים מול רשויות המע"מ במגוון מדינות, שלל אנשים, צבא של עורכי דין, פסגת הכיף. ומעל כל אלו אנחנו כאן היום בזכות שורה של המצאות ופטנטים פורצי דרך, שפותחו כולם אצלנו בבית, בפספורט קארד לאבס, בחברה הטכנולוגית שלנו. כל אלו ביחד עם האנשים המופלאים שלנו יצרו את המהפכה הזו. במציאות החדשה, לקוחות פספורט קארד ייהנו, כפי שאמרתי, מביטוח הנסיעות הטוב ביותר בישראל, אבל מעכשיו עם שינוי קטן. מקודם אמרתי שעל כל שקל פרמיה יקבלו 2 שקלים בחזרה, טעיתי, על כל שקל פרמיה יקבלו 3 שקלים בחזרה. כולל המע"מ. מי חושב בליבו שזה too good to be true? יופי, שמח. אז לוותיקים שבכם, אני זוכר את ה-too good to be true הזה מלפני 10 שנים, 11 שנים. השקנו את פספורט קארד ואמרו אין דבר כזה. אנחנו לא יודעים איך חברת ביטוח יכולה לשלם תביעות עוד לפני שהם התרחשו. אז אני מזמין אתכם גם היום להשתתף בבחינת השירות שלנו. אנחנו שלחנו קבוצות עובדים
לבצע תשלומים בחול וסליקות בחול, בכדי באמת לעשות ניסוי כלים ולראות שבכל מקום זה עובד כמצופה. ביקשנו מהם לחלק כל חשבון לשניים, ובדקנו איך החשבונות האלה פוגשים בסופו של דבר את חשבון הבנק בישראל. מה הסכום בשקלים שיורד מאותה טרנזקציה שהתבצעה חצי באמצעות כרטיס אשראי רגיל וחצי באמצעות כרטיס פספורט קארד פיי. אני מזמין אתכם לעשות את אותו ניסוי בחודש הקרוב, ומי שיצליח להביא חשבון ששער ההמרה שירד לו בחשבון הבנק יהיה נמוך משער ההמרה של פספורט קארד פיי, אני משלם את הכל. אז and you can take it to the bank, ברצינות. מי שיצליח, אני משלם. ובכל מקרה, בלי קשר לאתגר הזה, ככל שאתם עושים את הפעולה הזו, אנא צלמו, אנא שילחו לנו חומר, זה יעזור לנו אחר כך לשאר הציבור איך הדברים נראים במבחן התוצאה בשטח. אז כפי שציינתי, 30% מהישראלים לא קונים אצלכם ביטוח, קונים בקופות חולים, קונים בחברות ביטוח ישיר, סוכני נסיעות. אמרתי שאני משלם במזומן. יש לכם את כל הכלים עכשיו, כל הכלים להביא את כל סוגי הלקוחות, אלה שרוצים שירות ואלה שרוצים עסקה כלכלית ואלה שרוצים לחסוך כסף, אליכם. אין יותר שום סיבה להסתכל על איזה פתרון אחר ולהגיד זה יותר זול וכולו וכולו. אני אשמח לעמוד כאן, אם לא בשנה הבאה, בעוד שנתיים, ואם לא בעוד שנתיים, בעוד 3, ביטוח זה overnight success שלוקח כמה שנים תמיד. אני אשמח להצהיר, כמו שאמרנו, על ה6% שהפכו ל70, על ה70% שהפכו להיות 100% נתח שוק אצל סוכני הביטוח. אז ואני באמת מאמין בזה. לסיום, תודות נוספות. אני מבקש להודות לרשות שוק ההון. אנחנו תמיד אוהבים להתלונן, אבל לא הפעם. רשות שוק ההון, כמו גם הרשות לניירות ערך, עבדו יחד איתנו על הנושא הזה, נתנו לנו את כל האישורים, והרבה פעמים אישורים שלא היה פשוט להשיג אותם. אני רוצה להודות לצוות הנפלא ולעשרות העובדים, יותר מעשרות עובדים, שבמשך למעלה משנתיים עשו לילות כימים על מנת שהחלום הזה יהפוך להיות למציאות. בראש ובראשונה אני רוצה להודות להוגה, למלווה, לחושב שמאחורי הפרויקט הזה. קבלו בבקשה ליאור קטלן. תעמוד בבקשה. ליאור עובד עם החברה, כמה שנים אנחנו? 15 שנים ביחד, והנה סוף כל סוף הוא הביא רעיון טוב לשולחן. אני רוצה להודות לאיילה דורון. איפה איילה? איפה איילה? תקיומי. איילה, תאשרי שמה שאני אומר זה נכון. לפני שנתיים, כשהתחילה את הפרויקט, אמרתי לה, אני חושש שהחיוך יעלה מהפנים כשתראי את גודל המשימה. שנתיים של עבודת פרך, היא עדיין מחייכת. כל הכבוד. כמובן לרונית היקרה, שרתמה את כל העובדים של פספורט קארד על מנת לתכנן את מסע הלקוח, לחשוב איך אנחנו מנגישים את השירות הזה בצורה הטובה ביותר, וכולנו עבדנו בזה כשותפים. תודה רבה רונית. אני חוסך לך, את לא צריכה לעמוד. כולם מכירים אותך כבר. אילנה בר,
וליאורה. איפה ליאורה הירשון? ליאורה פה? ליאורה? בבקשה לעמוד. זה כל כך אופייני שאת אוהבת לשבת בצד שלא יראו אותך. אז רואים אותך. אז באמת, אילנה וליאורה, שהן היועצות המשפטיות שלנו, הוכיחו, אני חושב, פעם הראשונה בהיסטוריה, שעורכי דין יודעים לשחק בהתקפה ולא רק בהגנה. אז באמת, הבקעתם בצורה יוצאת דופן. מגי איתנו? תעמדי, עכשיו את תעמדי. מגי הביישנית הזו, אוקיי? היא מנהלת הסיכונים שלנו ואחראית על כל נושא הרגולציה בחברה. מגי הצליחה ביד אומן לרתום כמעט כל רגולטור אפשרי על מנת שישחק בקבוצה שלנו וילבש את הגופייה שלנו ויעזור לנו להבקיע גולים. ולעשות את זה עם רגולטורים זה משימה לא פשוטה. כל הכבוד מגי, תודה רבה. ויש עוד אחד קטן. אדם אחד שניצח על כל התזמורת הזו והצליח להפעיל קבוצה של למעלה מ100 אנשים, להקים את הפרויקט הזה במשך 2 עבד בצורה רציפה, לא איבד אפילו נשימה. להקים פרויקט בסדר גודל הזה בתוך חברה שפועלת כבר בצורה שוטפת, זה לא משימה של מה בכך. למי שעבד בחברות גדולות יודע שחברה יש לה את הקצב שלה, ובדרך כלל תמיד יש אנשים שמסבירים למה אי אפשר ולמה זה מסובך ולמה זה קשה, ורק עם נחישות, התמדה ולהט אפשר להגיע ולהשיג ולהרים את הגביע. אז בבקשה מחיאות כפיים לאיציק אבוקסיס. כמה שנים אנחנו ביחד? 23 שנה. והנה, אתה רואה, בסוף אפשר. אז כל הכבוד באמת. חבורה נפלאה, שאני מאוד גאה לעבוד איתה. אני באמת עכשיו משפט סיום, כולם אמרו את זה לפניי, אבל אני אופטימי, ואני באמת מאמין שמדינת ישראל תשקם את עצמה. אני באמת מאמין שכשיפסיקו לתדלק את השסע, כמעט כהרף עין, השסע הזה יחלוף לו. אנחנו כולנו מתפללים כל יום שהחטופים יחזרו הביתה, והלוואי שכך יהיה, ושהחיילים שלנו יחזרו הביתה, ושתהיה נחמה למשפחות שסבלו את האובדן הגדול מכל. אז אני מאמין שהיום הזה לפתחנו, אני מאמין שהעם שלנו יתגלה כעם זקוף, כעם חזק, ושכולנו פתאום נחזור לאותה תרבות, ליהנות מאותם דברים, ולהרגיש באמת שכולנו אחים זה לזה. אז עם התקווה הזו אני מסיים. אני מאחל לכם בהצלחה. אנחנו נעשה הכל בשביל לעזור לכם, להביא את הלקוחות, כמובן בשיווק, בחוכמה. לא נרוץ במפץ גדול ביום הראשון, זה שירות חדש, אנחנו רוצים לוודא שהכל עובד חלק, תמיד יש איזה כספומט באיזה פינה בעולם שמחליט לעשות קונצים, ולכן אנחנו נתחיל קודם כל איתכם. אנחנו מבקשים שמי שנוסע לחו"ל כבר ייקח את הכרטיס, יוריד את האפליקציה ויתחבר, זה לוקח בדיוק 20 שניות, ומחודש הבא אנחנו נשיק את זה לציבור הרחב, גם כן בצורה שהיא צורה הדרגתית. בבקשה. כפי שאתם יודעים, מדובר פה במהפכה שמאוד מאוד עוזרת לצרכן, שמה אותנו במקום אחר מבחינת היתרון התחרותי שלנו, אבל מהצד השני יש מתחרים, ואני לאו דווקא מדבר על חברות ביטוח, שזה יפגע בהם.
אני מאוד מקווה שכולם יתחרו בצורה הגונה, אבל נפתחת פה חזית משמעותית, ואנחנו נצטרך את העזרה שלכם בשביל להוכיח שאנחנו ביחד חזקים יותר מכל המתחרים שלנו. אז תודה רבה ושיהיה בהצלחה לכולם. תודה. כי רק אני יכול לעוף, זה עושה לי בגוף, תודה רבה לאלון קצב. נחזור ונגיד שוב, וואו, וואו. לגמרי, ירדן, אין ספק שמשהו גדול, חברים, קורה כאן היום, משהו שילווה אותנו לעוד שנים רבות.